שלום לכם. כיוון שאין אדם שלא אוהב את הילדים שלו, ברור שכשאחד מהילדים שלו חולה הוא יעשה את הכל בשביל לרפא אותו. לכן כשביתו של העשיר חלתה בשיתוק, הוא לא חסך כלום כדי למצוא לה תרופה. הוא הסתובב אצל הרופאים הכי מפורסמים, ניסה בכל המקומות, אבל אצל כולם הוא שמע את אותה תשובה. רק דבר אחד הוא לא הסכים לנסות, ללכת לבעל שם טוב. כשאשתו התעקשה הוא הסביר לה שאם הגלגל של העגלה מתקלקל והסדנה של הנפח סגורה, לא מנסים לתקן את הגלגל אצל הנגר רק בגלל שאצלו פתוח, אלא שבסוף הוא ישתכנע. ככה זה עם אנשים דעתנים, כשהם צריכים עזרה והרופאים מתייאשים, הם הולכים לרב גם אם הם לא מאמינים שהוא יכול לעזור. הם אמנם יסבירו לנו שהם הולכים אליו רק בשביל להוכיח שגם הוא לא יכול לעזור, אבל אנחנו יודעים שהם הולכים אליו מסיבה אחרת לגמרי. הם הולכים אליו כי דעתנות ועקרונות הם מותרות שאנשים חולים לא יכולים להרשות לעצמם, גם אם הם עשירים. כשהאיש הגיע, רק בשביל אשתו כמובן, הוא נכנס לביתו של הבעל שם טוב מאותה סיבה, שלף מכיס המעיל שלו צרור מטבעות זהב וזרק אותם על השולחן של הרב. כשהבעל שם טוב שאל אותו בשביל מה הוא בא, הוא הסביר לו שהוא בא בגלל אשתו ששלחה אותו בגלל הבת שלו שהיא יושבת בעגלה בחוץ כי היא משותקת, ושהוא לא מבין למה הוא נותן כסף שהוא כל כך אוהב בשביל מי שהוא כל כך אוהב למישהו שהוא בכלל לא אוהב. כשהאיש סיים את הדרשה, נטל אותו הבעל שם טוב לעבר החלון ואמר לו שהוא לא צריך את הכסף שלו, וזרק את צרור המטבעות לעבר הכרכרה שעמדה בחצר. ואז, מול העיניים המשתאות של העשיר הקמצן, הילדה המשותקת שלו שאף רופא לא הצליח לרפא, פשוט קפצה מהעגלה והתחילה לאסוף את המטבעות שהתפזרו בחצר. בדרך הביתה, האיש חיבק ביד אחת את צרור הזהובים שהוא אוהב, וביד השנייה את הילדה הבריאה שהוא גם אוהב, והשאיר מאחור את הבעל שם טוב שהוא ממש לא אוהב, וחשב מה לספר לאשתו שהוא גם אוהב. למה אני מספר לכם את הסיפור הזה? בגלל אבא שלי. בכל מוצאי שבת אבא נוהג לספר סיפור חסידי. הוא אומר שזו סגולה גדולה, ובגלל שאני לא מבין בסגולות, אני מאמין לו. אלא שכשאבא שלי מספר את הסיפור הזה, הוא מוסיף עוד סיפור, כי הוא טוען שהסיפור על העשיר והילדה הוא לא ממש מופת של הבעל שם טוב. ובמוצאי שבת הוא טוען צריך לספר מופתים. למה זה לא מופת? פשוט מאוד. כשהבעל שם טוב ראה את האבא של הילדה, כך הסביר לי אבא, הוא ידע שהיא תקום לאסוף את הכסף גם אם היא משותקת. למה? בגלל תאוות הממון. תאוות הממון היא תאווה כל כך גדולה שאי אפשר להסתיר אותה מאף אחד, בטח לא מילדות חולות. בבית שבו תאוות הממון כל כך גדולה, הסביר לי אבא, כשזורקים כסף על הרצפה, הילד קם לאסוף אותו גם אם הוא משותק. אנחנו יכולים לדרוש מהילדים שלנו להנהיג את הרצון שלהם על פי הערכים שאנחנו רוצים. אבל כשהערכים האלה יתנגשו עם מה שהילדים שלנו ראו שבאמת חשוב לנו, הבאמת חשוב הזה יתגבר על כל הערכים האחרים. כששאלתי את אבא איפה זה כתוב מה שהוא מספר, הוא אמר לי שזה כתוב במפורש בפרשת השבוע. בפרשת ויקהל, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לבחור בבצלאל לבנות את כלי המשכן, שנאמר, ראה קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, ואמלא אותו רוח אלוהים בחוכמה, בתבונה ובדעת ובכל מלאכה, לחשוב מחשבות לעשות בזהב ובכסף ובנחושת. אלא חברים, שבדיוק כאן יש שאלה. לבחור בבצלאל זה בסדר גמור. השאלה היא למה התורה מספרת לנו מי היה הסבא שלו? והתשובה פשוטה. אם הקדוש ברוך הוא מספר למשה על הסבא של בצלאל, ברור לגמרי שיש קשר בין הסבא לבין הבחירה בנכד. אלא שזה קשור לתכונה ייחודית שנדרשה מהאנשים שבנו את כלי המשכן, שחוץ ממקצועיות, הם נדרשו לעוד תכונה, להיות חכמי לב. חשבת פעם, אמר לי אבא, למה התורה מחפשת את החוכמה דווקא בלב ולא בראש? כי חוכמת הלב, הוא ענה, היא לא החוכמה שבראש, היא שונה ממנה. החוכמה שבראש אחראית לכישורים. לעומת זאת, חוכמת הלב היא הבחירה באיזה תחום להשקיע את הכישורים שנמצאים בחוכמה שבראש. זה תלוי מאוד בשאלה מהו הדבר החשוב ביותר בחיים של בעל הכישורים. ההחלטה באיזה תחום להשקיע את הכישורים של החוכמה שבראש
נעשית בלב. לכן ההחלטה הזאת מעידה על סדרי העדיפויות של החכם, על מה שבאמת חשוב לו בחיים. ואם הוא בוחר נכון, זה סימן שהוא חכם לא רק בראש, אלא גם חכם לב. לכן הקדוש ברוך הוא בחר בבצלאל. כשהקדוש ברוך הוא מצווה את משה לבנות את כלי המשכן, הוא מלמד אותו שהאנשים שבונים את הכלים צריכים לבנות אותם לשם שמיים, לא כדי להתפאר בחוכמה שלהם. וזה תנאי ממש לא קל למי שמתעסק עם כסף וזהב. לעשות בזהב ובכסף ובנחושת בלי להסתנבר, זה לא מובן מאליו. כדי להתעסק בזהב בלי להשתעבד לתאוות העושר או הכבוד, צריך שלעוסק יהיה בחיים משהו שהוא יותר חשוב מכסף וכבוד. כדי שיהיו בחיים דברים יותר חשובים מכסף וכבוד, צריך שהאדם יגדל בבית שיש בו משהו יותר חשוב מהם. למה? כי הבית הוא המקום העיקרי שמעצב את סדרי העדיפויות של האדם. אתה מבין, אמר לי אבא, אתה מבין עכשיו למה הקדוש ברוך הוא מזכיר את עשה בחור כשהוא בוחר בבצלאל? כדי להסביר למשה מאיפה קנה בצלאל את חוכמת הלב, כדי ללמד אותו מאיפה בצלאל למד לא להסתנבר מכסף וכבוד, כדי ללמד מאיפה בצלאל למד מה באמת חשוב בחיים. לכן הוא מזכיר את חור, כי ממנו בצלאל למד. הבנת, אהרון? חור היה זה שלא התרשם מההמון המשולהב שביקש לעשות את העגל. חור היה זה שעמד מול כולם, למרות שהציעו לו תפקיד. חור היה זה שוויתר על כבוד וכסף, והיה מוכן לשלם אפילו בחיים שלו, כדי להישאר נאמן לקדוש ברוך הוא. ממנו בצלאל למד מה באמת חשוב בחיים, ולכן הוא לא יתרשם מכסף וכבוד. עכשיו אתה מבין למה הסיפור על הבעל שם טוב הוא לא מופת, אמר לי אבא? כי הבעל שם טוב היה חכם לב, והוא ידע שילדה שגדלה בבית שהכסף הוא הדבר הכי חשוב, אם היא תראה אותו מתפזר על הרצפה, היא תקום ותאסוף אותו, גם אם היא משותקת. ועוד נקודה קטנה, חברים, כשאנחנו מבקשים להקנות לילדים שלנו סדרי עדיפויות בחיים, ואנחנו מתוסכלים למה זה לא מצליח לנו, זה ממש מיותר לכעוס. הילדים שלנו ממש לא אשמים. את האשמים צריך לחפש במקום אחר לגמרי. איפה? זה תלוי איפה המראה ממוקמת בבית שלנו. שבת שלום.